יודע, מופיע במקורות, שרוצה לשקר, ירחיק עדותו. הוא הולך למקום רחוק, ואז הוא משקר. וגם לצערי הרב, אני אומר את זה בצער, כי הוא ראש ממשלה. גם מעל בימת האום עמד ראש הממשלה ואמר דברים שהם לא נכונים, לא אמיתיים. הוא זורח חול בעיני הציבור וזורח חול בעיני העולם, שזה הכי גרוע, ומתהדר באיזושהי הצלחה אדירה של התקופה האחרונה, ולא היא, ולא בגלל שאני באופוזיציה. אנחנו נמצאים בתקופה שהסטגנציה והמצב הקבוע הזה של 600, 700, 800 חולים קשה, שמתוכם 200 מונשמים, 20-30 מתים במשך יום, הפך להיות למשהו קבוע. זה לא היה בשנה וחצי הקודמת, כי בשנה וחצי הקודמת היו, או שהייתה עלייה, ואז קיבלו החלטות, הגבלות כאלה, אחרות, ולאו דווקא סגר, או שהייתה ירידה. פה יש סטגנציה שכולם מאושרים ממנה, ונותנים רק לחיסון לעבוד, והחיסון הוא בסדר גמור, החיסון הזה צריך גם עזרה. אז עומד ראש המדינה שלנו, ומספר בגאווה איך אנחנו מצליחים, כשירדנו בדירוג של אירופה וכל העולם, במספרי המתים ובמספרי הזה, ירדנו ממקום חמישי למקום 45 הנורא והיום. אז אי אפשר לשקר לכולם, אפשר לשקר בבחירות, אפשר לשקר פה בכנסת, אבל לעמוד שם ולשקר זה הכי גרוע. ומה שהוא עשה עם הפקידות וההשתלחות הזאת בפקידי משרד הבריאות, שגם אני יודע לבקר אותם וביקרתי אותם גם כיושב ראש ועדת חוקה, זה לא בגלל שיש לו באמת ביקורת. הוא שוב מסיט את האש מהמצב האמיתי, הוא מנסה לחסות על האי יכולת של לקבל החלטות אמיתיות. אין החלטות אמיתיות. עכשיו אנחנו בוחנים את עצמנו על, הנה היום יש קצת ירידה, ברוך השם, כן? מה היה אפשר לעשות לו היו מטפלים בזה לפני חודש? אבל בלי, למשל נתן דוגמה עם ההופעה של שלמה ארצי שלא צריכה להיפגע, אם יש באום אל פחם התפרצות, ואני אומר את זה על אתמול עשינו הקפות שמחת תורה, למה שבירושלים לא יחגגו שמחת תורה אם באום אל פחם יש עלייה? אז אתה לא מסכים עם האינטיקציה? אני יכול להסכים עם זה מצוין, אבל איפה הייתם לפני חודש, חודש וחצי? למה לא עשית אז? להזכיר לך שהיה פעם דבר שנקרא הגבלות דיפרנציאליות, שרצו להכיל אותם על, על ערים חרדיות, וכשהיה שם הרבה תחלואה, ולא במקומות אחרים, מי הפריע להם לבוא ולקבל החלטות על איך לטפל בעיר הזאת או בעיר אחרת, שהתחיל בכפר סבא או במקומות אחרים, ועבר לאום אל פחם. לא עושים כלום. בסך הכל מה שעושים זה, שקופות החולים נותנים חיסונים, וגם פה יש ירידה גדולה,